בפתח חגיגות שבוע פורים בבית ספר סולם צור תשפ"ד, ובמלאת 163 ימים לפרוץ הסערה שנחתה עלינו בשבת השחורה והותירה אותנו מוכי צער ונדהמים. החלטנו שהיום הראשון של חגיגות פורים יוקדש ל7 באוקטובר. התכנסנו לזכור ולהזכיר את מאורעות השבת ההיא ואת המלחמה המתקיימת כרגע בעזה ובצפון, את האומץ ואת הגבורה של הנרצחים ושל הלוחמים. נזדהה עם המשפחות השכולות ולא נשכח כרגע את החטופים הנמצאים בעזה. אני מזמינה את מנהלת בית הספר, גברת ענת וייס, לשאת את דבריה. רבים וטובים כתבו על הבחירה ברגעי תופת, על כך שאפשר לגזול מאיתנו הכל, אך לא את רוחנו החופשית. חג פורים 2024 יהיה עצוב. החג מתקרב אלינו, למרות שעבור רובנו הזמן עצר מלכת לפני 5 חודשים, בשמחת תורה, וקשה מאוד להבין איך השמש ממשיכה לזרוח כל בוקר מחדש. טרם סיימנו לבכות על הרוגינו, ביניהם מתן מלכה זיכרונו לברכה בוגר בית ספרנו. טרם אספנו את השברים מהיישובים, וטרם החזרנו את כל 134 חטופינו שנמקים בשבי כבר 163 ימים. למעלה מ100,000 אזרחיות ואזרחים עדיין עקורים מבתיהם, ואלה הנדרשים לשוב לדרום מתקשים בכך מאוד. בציבור הרחב וגם אצלנו נשמעו קריאות לביטול החגיגות. אין ראש למסיבות ותחפושות עכשיו, העצב כבד. גם ליבנו נהה אחר קריאות אלה, אך משהו בתוכנו, בתוככם, גם מתקומם נגדן. אתם השמעתם את קולכם, ואמרתם ובצדק כי מהילדים בישראל נגזלת הילדות פעם אחר פעם. פיגועים מחרידים, ירי רקטות, איום בחדירות מחבלים, אובדן אנשים קרובים, וכאילו לא די בצרות שלנו, גם העולם לא חסך מכם בשנים האחרונות את מגפת הקורונה. למרות כל העצב, נענינו לקריאתכם לציין את פורים על אף הכאב. הסכמנו שחובה עלינו להשיב לכם את משובת הנאורים ככל שאפשר. עלינו מוטלת החובה ללמד אתכם להתקומם מול הרוע, לקום כל פעם מחדש ולהתחיל מבראשית. לא אתם בחרתם במציאות הזו, ולכן עלינו האחריות לשמור עליכם ולעשות הכל כדי לאפשר לכם לחיות במציאות נורמלית כמו בני נוער רגילים. הסכמנו שהתחפשות בפורים היא לא רק עניין של חגיגה, היא גם מסר שהעולם ממשיך להתקיים, שאנחנו מסוגלים לחגוג למרות האסונות. חזרה לשגרה היא הדרך הנכונה ביותר להתגבר על משבר, להפקיע את המציאות הקשה שמחוצה לנו ולהחזיר לנו את השליטה על חיינו. במגילת אסתר שנקראת לפני פורים כתובות המילים ונהפוך הוא. מסופר על כך שמציאות של גזרה מזעזעת יכולה להתהפך ברגע אחד, להתבטל לגמרי, והאור מנצח את החושך. עם ישראל מנצח את עמלק, את המן, את הרשע שמתחלף בכל דור. בואו נלך משתי המילים הללו מתוך המגילה, ונהפוך הוא. נסתכל על המציאות סביבנו, איפה אפשר לקוות ליותר, לשאוף ליותר, לחלום הכי בגדול שיש. לסיום נישא כולנו יחד תפילה להחלמת הפצועים, השבת החטופים, חזרתם של כלל כוחות הביטחון במהרה לביתם. נחבק את המשפחות השכולות, ונזכור כי עוצמתנו היא באחדותנו ורק יחד ננצח. תודה לשכבת י"ב, צוות השכבה ושלהבת הרכזת החברתית שהיו קשובים למורכבויות ונערכו לשבוע מכבד. אסיים בשיר שכתבה עידית ברק שנקרא 7 באוקטובר. ובתוך התהום 7 באוקטובר, זה חלום בלהות 7 באוקטובר. חיים נחטפו מ7 באוקטובר, קשה לי לנשום מ7 באוקטובר. אין לילה, אין יום מ7 באוקטובר. זו גבורה לפקוח עיניים בבוקר ולרצות,
לחיות בכל הכוח, ברוח וחומר, כבר אמצע מרץ ו7 באוקטובר. שחר רודריגז יעלה לשאת תפילת תזכור, הקהל מתבקש לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, מתנדבים ומתנדבות בצבא, במשטרה, באזרחות, תושבים ותושבות, גברים, נשים, טף וקשישים, אשר חירפו נפשם במלחמת ההגנה על הגבול ועל האדם, מאז שפרצה בבוקר שמחת תורה. יזכור ישראל ויאבד על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. קהל מתבקש לשבת. מתן מלכה, בוגר בית הספר, בן 19 בנופלו, התגורר בגשר הזיו, היה לוחם בחטיבת הצנחנים, ספורטאי מצטיין. מתן היה מלא הומור בשמחת חיים, עם טוב לב שלא נגמר, והיה אהוב על כל מי שהכיר אותו. הערך המוביל בעיניו היה ואהבת לרעך כמוך. הוא ראה את האחר ואת השונה כל חייו. בטירונות אימץ 2 חברים מחו"ל, מצרפת ומארצות הברית, ובשבעה הם סיפרו שמתן כל הזמן בדק שהם מבינים את השפה, ואם היה צריך הוא היה מסביר להם שוב כדי שיבינו וישתלבו נכון. מתן רצה ששני החברים שהגיעו מחו"ל להתגייס ירגישו שייכים. ואהבת לרעך גם אם לא כמוך, זה בדיוק הוא. למתן היה חשוב לשרת ביחידה קרבית מובחרת. מיד כשהחל הטבע בעוטף עזה בשמחת תורה, מתן וחבריו הוקפצו לאזור כיסופים. מתן הספיק לחסל מחבלים ולהציל חיי אזרחים רבים, ובקיבוץ כיסופים ניהל קרב הירואי שבו הציל בגבורתו ובמחיר חייו את אנשי הקיבוץ. מתן כתב ביומן שלו שנמצא לאחר נפילתו, יש שיקראו לזה פריירים, אבל אני קורא לזה ציונות, נתינה ואהבה אמיתית. משפחתו היקרה שמה לעצמה מטרה להמשיך את דרכו בנתינה לחיילים בודדים, והחליטה להקים יחד עם עמותת לתת מלונית לחיילים בודדים. זו הצבא של מתן, שתמיד ראה והבין את מי שנמצא לבד וזקוק לכתף. יהי זכרו ברוך. אני קוראת לליבת מלכה אמו של מתן לשאת דברים לזכרו. דורות חלמו עליה ולנו הזכות להגן. משפט שהיה נר לרגליו של מתני שלי לכל אורך הדרך. מתני גדל על ערכים, על אהבת לרעך כמוך, אהבת הארץ, נתינה. מתני בקלות יכל להיות ספורטאי מצטיין, אבל בחר אחרת, הוא בחר ללכת לקרבי. מתן נהרג בכיסופים עם עוד 5 מחבריו הצנחנים. הוא נהרג על הגנת המולדת, תוך כדי הגנה על אזרחי כיסופים שהיו מבוצרים בבתיהם. הגנו בגופם במלוא הגבורה. מתני אח לאוהד הלומד כאן בכיתה י"ב, ולעמית שלומד בכיתה ח', ולאיתמר בן 7. אני מסתובבת מאז בכל הארץ ומהדהדת את ערכי מתן, מנהיגות, תעוזה ונתינה. מתני שלי לימד אותי להיות אמא לראשונה. מתני לימד אותי להיות אם מניקה. מתני לימד אותי להיות אם מחנכת. וב5 חודשים האחרונים אני לומדת להיות אם שכולה. אם שכולה זה כאב תמיד באזור הכתפיים. אם שכולה זה לחייך עם עצב בעיניים.
אם שכולה זה לרצות לחבק כל חייל שעובר בדרך. אם שכולה זה להיבהל מכל דפיקה בדלת. אם שכולה זה לקום בבוקר ולקוות שיגידו חלום טוב, חלום שלום. אם שכולה זה געגוע ששורף בנשמה. אם שכולה זה הרבה דברים שיקרו אחריך, אבל תנצור בליבה כל פרט שהיה חלק מחייך. ואיך סוגרים את הפער הזה בין הידיעה שאינך לגעגוע לחבק? איך סוגרים את הפער הזה בין העצב, השכול, לסרטון שלך המבדר? איך סוגרים את הפער שאנחנו פה ממשיכים לחיות בבוקר וליל, ועליך אומרים קדיש, אבא מתפלל? איך סוגרים את הפער בין העיניים המביטות צחוק מתגלגל של תינוק, לתמונה שלך עם דגל מכוסה בארון? ב-2023, השנה שבה איבדנו את הדרום, איבדנו את הצפון, איבדתי את בני הבכור, איבדנו את התמימות, את המנהיגות. 2024 יש לך אתגר להחזיר את החוסן הלאומי, לעשות פה יותר שמח, יותר בטוח, יותר כוחני, להחזיר לאנשים את החיוך על השפתיים. מרגיש לך בלתי אפשרי? מילים כמו אהבת חינם, להיות עם חופשי, דרום אדום, נשארו יתומים. מקווים ש-2024 פשוט תהי. הלוואי שתחליפי, תאחדי ותבני. זקוקים פה לנס עם 2 סוכר. לא תחליף בדמות של לא סוכרזית. מעניין מה תביא איתך, למה את מתכננת. ואמן שכבר נחזור לשבת בשנה הבאה במרפסת, לא בסלון לא במלון, ונחזור לימים שקטים, לימי התום. לסיום אני רוצה להעביר לכם פה מסר לכולם. קיבלנו את החיים במתנה. אנחנו נושמים, זכותנו להרגיש בעננים. אדם מעריך את החופש רק בין הסורגים. את הבריאות הוא מעריך רק בהמתנה לתוצאת בדיקה שעלולה להיות קטלנית. את הרעש והבלגן בבית רק כשהקן מתרוקן, ואת טעמה של אהבה רק כשהדלת תיסגר בטריקה. אז תודו על אוצרות הטבע, זריחה ושתייה צצים כאן לפתע. רק להביט, להריח, לחייך. תבטיחו לעצמכם שהכל נמצא כאן מסביבכם. יש לעולם הרבה מה לתת, הוא פרוס כאן לקראתכם. אני רוצה קודם כל להודות על הזכות שהזמנתם אותי לכאן. אני שמחה שאתם בוחרים לחגוג את פורים. פורים זה היה חג שמתני מאוד מאוד אהב, הוא היה תמיד מגיע מחופש. יש לנו סרטון מאוד מאוד מרגש עם שגיא, בטקס שהם עשו בי"ב, רוקדים עם כוכבים. ואנחנו בוחרים, אני והמשפחה שלי בוחרים כל בוקר לקום, להתלבש, לצאת לעשייה, כי המשפט במותם ציוו לנו את החיים, זה לא סיסמה. תודה רבה לכם על הזכות. דבר המחזור. מדינת ישראל השתנתה לבלי הכר ב-7 באוקטובר 2023. זוועות ה-7 באוקטובר והשבועות שחלפו מאז מזמנים התמודדויות ואתגרים רבים לכל אחד ואחת סביבנו. כולנו עסוקים בשאלות ובחרדות מהותיות ועמוקות, הנוגעות אלינו כבני אדם, לאהובי ליבנו, אל אלו שעולמם חרב, אל המתים, אל החטופות והחטופים, אל הלוחמות והלוחמים, למגויסים, לנותרים בבתים ולמפונים. במקביל, רבים מאיתנו בחברה הישראלית עסוקים גם בניסיון להתגייס לפעולה, לשנות, לעזור, להתנדב, לתרום ולתמוך. עם ישראל מתגלה במלוא תפארתו. עד עכשיו חיינו בידיעה שאנחנו בטוחים שצה"ל חזק, שהזוועות שהתרחשו באוקטובר הן לא מציאותיות, וכתבנו הלם כי שר עם ישראל ממה שקרה ביום הנורא ההוא.
הרגשנו שהקרקע נשמטת תחתינו. השנה חג פורים נחגג בצל המלחמה, ואת היום הראשון רצינו להקדיש ל-134 החטופים הנמצאים בעזה ושאינם יכולים להיות כאן איתנו. החטופים, שזה קרוב למעלה מ5 חודשים, נמצאים בחשיכה, מתחת לאדמה, מורעבים, חסרי אונים, סובלים מפגיעות נפשיות ומיניות, ואינם יכולים לחגוג איתנו את חג הפורים הקרב. הלב שלנו דואב, ולא תהיה לנו מנוחה עד שהם יחזרו הביתה. אנחנו דור הגדל על ערכים שכל עם ישראל ערבים זה לזה, פדיון שבויים. אין מפקירים אף אחד בקרב. ערכים ראויים ונאצלים שאנחנו מאמינים בהם בכל ליבנו. אנו חושבים שכל אדם, אזרח בישראל ובעולם, צריך לראות את עצמו כאילו הוא היה חטוף. כרגע אנחנו בשעת מבחן, ואנו מאמינים שמדינת ישראל תמשיך להתקיים רק כאשר היא מלוכדת ונוהגת במוסריות. לכן, אנו תלמידי מחזור ס"ד קוראים לממשלת ישראל לעשות הכל, אבל הכל כדי להחזיר את החטופים הביתה למשפחותיהם. זוהי חובתנו המוסרית. השנה נחגוג את חג פורים עם עצב המהול בתקווה, שישובו בנים ובנות לגבולם, שנחזיר לכאן את כולם, שהלב יתאחה ושנצליח לשמוח בלב שלם. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא מבארי, מכפר עזה, משדרות, מאופקים. לזכור ולא לשכוח עד ליום האחרון. לא כדי להזין את הפחד, להפך, כדי לכונן את התקווה. עוד ישובו זקנים וזקנות במדשאות בארי, ורחובות העיר שדרות ימלאו ילדים וילדות משחקים. הבתים השרופים יצבו מחדש, הנירים יחרשו והעגבניות יקטפו. האיום הקיומי יוסר. זוהי לא נבואת נחמה, זוהי תוכנית עבודה. חן ארצי שרו. שהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, ושהלב שותק, הנשמה זועקת. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחן. הכאב גדול ואין לאן לגמור, עשה שיגמר כי לא נותר לי כוח. שהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, לא נודע, אלא לא נודע, הוא לא רוצה ללכת.
שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, ושערב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח. עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. מדברי מירב לשם גונן, אמא של רומי גונן, שנחטפה על ידי החמאס. עד ה-7 באוקטובר הייתי אדם פרטי מאוד. הייתי מלווה עסקית שקמה בבוקר, ואחרי שמפנה את הילדים לבתי הספר, עובדת לבד מול הלקוחות שלי בזום. 5 ילדים שמחים ונהדרים, שכל אחד התחיל לבנות את החיים שלו, ובן זוג נפלא. השמחות האיתנות האלה של היום-יום. מאז ה-7 באוקטובר אני בן אדם בולט. כולם מכירים אותי. החיים שלי הפסיקו להיות פרטיים והפכו למחלת הכלל. יש לי ילדה בעזה. אני אמא של חטופה. הטייטל החדש הזה התווסף לחיים שלי, וכל מה שאני עושה מאז זה להתראיין בכל מקום אפשרי, כולל באל-ג'זירה, ועושה כל פעולה אפשרית כדי להביא את הבת שלי ואת שאר 133 החטופים הביתה. אנחנו מדינה שמחה, והיופי אצלנו זה החום, השמחה, החיבור, החיבוק, המשפחתיות, וזה לא משנה איפה אנחנו נמצאים. אני רוצה לקוות שגם רומי, כשהיא שם, עם אנשים אחרים שנמצאים שם, שהם זוכים לחייך אחד לשני. וזאת החווה שלנו פה, להמשיך לשמוח. שלא כל עצרת תמיכה תהפוך לאווירת מחיים, התלהמות וכעס, אלא גם לזכור, לשמוח או לחייך בתוך כל הדבר הזה. כי אחרת אנחנו נאבד את הצביון שלנו. זאת המהות, בשביל זה הם יחזרו לפה. בשביל זה אנחנו נשאר פה. אני מזמינה את הגברת גילת פיש, דודתו של החטוף, שגיא דקל חן, שנחטף מניר עוז ומוחזק בשבי החמאס, לשאת דברים. בוקר טוב לכולם. שמי גילת פיש ואני הדודה של שגיא פה, אתם רואים בתמונה. שגיא מקיבוץ ניר עוז, ואני מבינה שיש פה הרבה קיבוצניקים שחיים על הגבול ויודעים מה זה לחיות על הגבול. קיבוץ ניר עוז הוא במרחק של שדה תפוחי אדמה מעזה. מול רפיח באזור, מי שכבר, אני מניחה שראיתם את המפה של עזה, רפיח זה בדרום, ח'אן יונס ורפיח, כן, הערים שבדרום עזה. וניר עוז מרחק שדה תפוחי אדמה, 2 קילומטר, גבול הגדר קיבוץ מפרידה בין ניר עוז לעזה. אני אספר את הסיפור של המשפחה, ואני אתחיל דווקא בסיפור של אחותי נעמית. נעמית היא אמא של שגיא. באותו בוקר נעמית גרה לבד, והייתה לבד בבית שלה בניר עוז. באותו בוקר אנחנו התעוררנו קצת יותר מאוחר, וכבר ראינו תכתובות בוואטסאפ של המשפחה.
והבנו שזה בוקר אחר. לא רק טילים, אלא משהו אחר קורה בקיבוץ. והיא כותבת לנו שהם קיבלו הודעה כבר מסגי, שיש מחבלים בקיבוץ. בינתיים ראו רק 2 באזור המרפאה, ותצפתו עליהם, פשוט כזה לראות מה קורה, לאן הם הולכים, מה זה. כיתת הכוננות בניר עוז הייתה בלי נשקים, שזה מחדל אחר, לא של הקיבוץ, אלא של... החליטו שהקיבוצים לא צריכים להיות עם הנשקים בחדרים, אלא יש מקום ששם הנשקים, אם יעלו את הכוננות, אפשר להגיע, לקחת את הנשקים ואז להיות איתם. אז כל חברי כיתת הכוננות בעצם היו בלי נשקים. למי שהיה אקדח פרטי בבית, היה לו איך להגן על המשפחה שלו בעיקר. נעמית, אחותי, מוסרת לנו שהטלפון של הסוללה הולכת להיגמר, כי בדרך כלל הם נכנסים לממ"ד ל10 דקות. יש צבע אדום, נכנסים לממ"ד וכן, נגמר הצבע האדום, יוצאים. אף אחד לא תאר לעצמו שהכניסה לממ"ד תהיה לשעות כל כך ארוכות. ובאיזשהו שלב ניתק הקשר איתה, חשבנו לתומנו שבעצם נגמרה הסוללה, עדיין לא ידענו בערך. אוקיי, דבר אחרון שמענו, יש 2 מחבלים בקיבוץ, מעבר לזה לא ידענו כלום. אז מסתבר שבעצם באותו זמן שכבר נגמרה הסוללה ב10 בבוקר, העבירו לה את הבית, העלו אותו באש. נעמית החליטה, באיזשהו שלב כבר הרגישה שהיא נחנקת, שהעשן רב נכנס לתוך הממ"ד, והיא פתחה את חלון הממ"ד ויצאה דרך חלון הממ"ד החוצה. שם כבר חיכתה לחבורה של חוטפים, מחבלים, חמאסניקים, עם עוד משפחות שאתם את שמם כבר שמעתם לא מעט פעמים, שירי ביבס והילדים, באמת משפחות של המון אמהות וילדים ואבות, וחיכו שם כבר בחבורות, התחילו לחלק אותם, לעשות סוג של סלקציה, אתם תעמדו פה, אתם תעמדו פה, כל אחד כזה לפי גילאים, לפי גברים בכיוון אחד, נשים בכיוון אחר. ממש התחילו לעשות שם מסדר בחוץ על המדשאה, את כל מי שהם תפסו והביאו לשם. את נעמית העלו על אופנוע, הם ככה, זה היה התכנון, לעלות חטופים על אופנוע ולדור לעזה. העלו אותה על אופנוע בוא נגיד התמזל מזלה, והאופנוע לא התניע. ולקח זמן, האופנוע לא התניע, לא היה איך, לקח זמן, והיא הצטרפה לאיזה קבוצת חטופים יותר מאוחרת על הטוק-טוק. באמצע הדרך, בערך כקילומטר מהקיבוץ, ממש בשדה תפוחי האדמה, הגיע מסוק צה"ל, ומסוק צה"ל עם התחמושת האחרונה ירה על השיירה. הם לא ידעו אז מי נמצא בשיירה, לא ידעו שיש קיבוצניקים. עוד לא, אתם יודעים, הבלגן היה גדול, לא ידעו מה קורה. והמסוק צה"ל ירה, והצליחו, המסוק הרג את 3 החוטפים שהיו על אותו רכב. לצערנו גם נהרגה חברת קיבוץ נוספת שישבה צמוד לנעמית. נעמית נפצעה מהרסיסים של הירי, זה ירי של מכונת ירייה, ירי חזק מאוד. הם התחילו לרדת מהרכב, והיה להם קשה לעזוב את אותה הרוגה. אחת החטופות הנוספות, זאת אותה אימא שלה, והיה לה קשה להיפרד מאימא שלה. אבל היו איתם 4 ילדים קטנים. נעמית לקחה 2 ילדים, עוד אחד לקח שם 2 ילדים. הם התחילו לחזור, ובזמן שהם התחילו לחזור לכיוון ניר עוז, פתאום הגיעה עוד שיירה.
של החוטפים, ונעמית מרחוק רואה בעצם שזה הטרקטור שלה. נעמית היא הנויניקית של ניר עוז. אני מניחה שאתם יודעים פה מה זה הנויניק. היא אחראית על הנוי, והיא רואה את הטרקטור שלה מגיע עם העגלה הרתום, מלא חוטפים וחטופים. נעמית דיממה, כל הראש, כל הגוף שלה היה מלא רסיסים, והיא פשוט החליטה באותו רגע שהיא עושה את עצמה מתה. נשכבה על האדמה עם הראש לתוך שדה תפוחי אדמה, בצידי הדרך, ועשתה את עצמה מתה. הגיע הטרקטור שלה עם העגלה, והמזל הגדול שלא עשו וידוי הריגה. אף אחד לא הכניס לה עוד כדור בראש. היא נשארה שוכבת שם, והעמיסו את שאר החטופים שבעצם הצליחו לברוח איתה ל5 דקות קצרות, העמיסו אותם על הטרקטור לעזה. שיירות המשיכו לעבור מניר עוז, היו מעל 100 חטופים באותו יום מניר עוז. ושיירות המשיכו לבוא, וכולם ראו את נעמית בעצם מתה. נעמית זחלה במשך כשעה, שתתה מהטפטפות של השדה תפוחי האדמה, כי כמובן לא היה לה מים, היא הייתה יחפה, כי גם כשלקחו אותה ויצאה מהממד היא הייתה בלי נעליים. במשך כשעה זחלה עד הקיבוץ את הקילומטר הזה. כל פעם מגיעה עוד שיירה, היא עוד פעם נשכבת עם הראש לאדמה. היא חזרה לקיבוץ. ובתור אחת שמכירה את הקיבוץ בעל פה, כל שיח, כל עץ, שיחקה מחבורים עם כל המחבלים שעוד היו בקיבוץ. כל פעם הסתתרה מאחורי איזה עץ, מאחורי איזה שיח, עד שהיא הצליחה להגיע לבית של הבת שלה. היא הגיעה לבית של הבת שלה, ושם לא נגמר הסיפור, כי כבר אמרו להם, נועה לקש, מישהו יבקש מכם לפתוח את הממד ואל תפתחו לו, עד שאתם לא יודעים שזה צה"ל שבא לשחרר. היא דופקת בכוחותיה האחרונים ממש על הדלת של הממד, והמשפחה לא פותחת לה. בתוך הממד של הבת לקחו עוד איזה 10 דקות, רבע שעה, עד שהיא מגייסת את הכוחות שלה, והיא צועקת, אופיר, תפתחי, זו אמא. וזה לא היה קל, כי באופיר הבת שלה הייתה שם עם 2 ילדים קטנים. עוד בני משפחה שבאו לחג לקיבוץ, ואופיר ויוסי בעלה לא פתחו כל כך מהר. בסוף יוסי שהיה עם אקדח, יוסי זה בעל של אופיר, פתח את הדלת עם אקדח שלוף, פתח חרך, ראה שנעמית לבד, והכניסו אותה לממד. השעה הייתה כבר 3 אחר הצהריים. בקיבוץ ניר עוז לא היה צבא, לא היה את החבר'ה של מתן המדהימים, הגיבורים שהגיעו לכיסופים. לניר עוז אף אחד לא הגיע. שעות ארוכות אנחנו כבר יודעים שאין קשר עם אשתו של שגיא. עם אביטל לא שומעים כלום, לא יודעים מה קורה עם שגיא, הם בממד אחר, במקום אחר בקיבוץ. אין קשר. בשעה 5 אחר הצהריים הגיעו החיילים הראשונים לניר עוז. בשעה הזאת כבר היה שקט בקיבוץ, לא היה אף מחבל. בניר עוז לא היה קרב. לא היה עם מי להילחם כשהצבא הגיעו. כבר הרגו, רצחו מעל 20 איש וחטפו כ100. לא כולם היו חברי ניר עוז, היו המון אנשים שהגיעו באותו יום לחג. אבל חטפו שם מעל 100 אנשים בניר עוז. יותר מאוחר התחילו להוציא אותם ולהביא אותם לבית אחד מגני הילדים שהוא בעצם כממד.
ואז הסתבר לנו ששגיא איננו. עוד לא ידענו מה עלה בגורלו. רק ידענו ששגיא נלחם, עזב את הממ"ד. אביטל סיפרה, אביטל אשתו, סיפרה שבשלב מסוים היה קרב מחוץ לחדר. ושגיא יצא מהממ"ד, עזב אותם ואמר לה, זה או כולנו או אני. הוא יצא מהממ"ד, הוא נלחם בהם. הוא משך אותם מחוץ לחדר. ובשלב מסוים הוא חטף, אנחנו יודעים בדיעבד, כי קיבלנו דרשת שלום, הוא חטף כדור ביד, ורימון התפוצץ להם בחדר ונפצע גם מהרימון. אנחנו ידענו שנפצע קשה, לא ידענו אם נחטף בחיים. והוא חזר לחדר בשלב מסוים להחביא את האקדח ואת הטלפון שלו, כי לא רצה שהם ישימו את ידיהם על זה. והוא נחטף לעזה עם עוד אישה שכבר שוחררה מאז, והיא סיפרה לנו מה היה מצבו. ואנחנו קיבלנו בעצם אחרי 50 יום דרישת שלום, עוד חיים. ואנחנו יודעים לפני מעל 100 ימים שהוא היה בחיים. ומאז אנחנו, כל המשפחות של חטופים, עדיין לא חיים. עדיין ב7 לאוקטובר, כבר אמרו את זה פה לפניי. אנחנו את 7 באוקטובר חיים יום-יום. כולנו צריכים כל יום להרגיש שאנחנו במאבק, בעצם במאבק מול המדינה שלנו. כן? שזה הכי אבסורד. אנחנו לא עכשיו במאבק מול החמאס, אנחנו לא במאבק מול קטר, אנחנו במאבק מול המדינה שלנו, מול הממשלה, במאבק שצריך כל יום לבוא ולשכנע שאין דבר יותר חשוב מלשחרר את כולם. אז אני שמחה מאוד, ילדים יקרים וצוות הורים, שבאמת אתם איתנו. אני ממש מרגישה שאתם איתנו, מהמשפחות, ואתם במאבק הזה איתנו. תודה שהקשבתם, ואני שמחה שיהיו לכם חגיגות, חשוב. אז תודה רבה. אם יש למישהו איזושהי שאלה, חשוב, שמעניינת את כולם, אשמח לענות. אז תודה. זמן שבור, יחזקאל רחמים. ועכשיו, זמן שבור, וברוך שמכאן חייבים לחשב נשימות. גם עץ נעקר, שורשיו מגששים ולצדקי אבנים. נמתחים, לינוק לחוט, קלושה מרגב אדמה. לשאוב אל קרבם כל מה שמוכן להגיר בשעה שכזאת. רסיסים של תקווה, עמומה, או אפילו שירי נחמה. ופינו כבר מתי לבליקר, מה עוד נבקש שמור מאוד, כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תמלא איתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שולב איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה,
יבשו עינינו מלבכות, אמור שכבר אמרנו במבחן. את הגשם תמלא איתו, ובאביב בזר לנו פרחים, ותן שיחזור שולב איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כיסינו תל ועוד אחד, טמנו את ליבנו בין בושים. עוד מעט יפרוץ העם, קבץ על כתפילה מאוד אישי. תן את הגשם תרגלה איתו, ובאביב בזר לנו פרחים, ותן שיחזור שולב איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. ותן לנו לשוב ולראותם, יותר מזה אנחנו לא צריכים. תפילת האדם, אדווה הכהן. בשעת מלחמה זו, כשהפחד והקושי גדולים, כשהלב מתכווץ מכל שאיבה, והמחשבות, לפעמים חרדות ממה שיהיה, נתפלל יחד. שנמצא כל אחד ואחת כוחות בתוכנו, שנראה כל אחד ואחת מעלת חברינו וחברותינו, שנצליח להיטיב זה לזו, שנשכיל להושיט יד לעזרה, שנביט בעין טובה, כי לפעמים אני, לפעמים אתה, כה זקוקים לנחמה. הקהל מתבקש לעמוד לשירת התקווה. הקהל מתבקש לשבת, תם הטקס.